ברוכים הבאים לשיעור של אינדזיין בנושא קונטנט גראבר. קונטנט גראבר זה תופס התוכן בעברית, או לחלופין אותו עיגול שמופיע ברגע שאנחנו עולים מעל איזושהי, איזשהו קונטיינר שיש בתוכו גרפיקה לצורך העניין. מעל טקסט לדוגמה זה לא יקרה. אז אני יכול לראות שיש לנו פה תוכן שנמצא בתוך מיכל גרפי, במקרה הזה האות X, ומה שהוא מאפשר לי זה לבוא ולתפוס את אותו תוכן ופשוט להזיז אותו בתוך הקונטיינר שלו, בתוך המיכל, מבלי לשנות כלי. כלומר, אני לא צריך לעבור ל-direct selection tool, אני פשוט יכול לעשות את זה בצורה כזאת, והנה למקם את הדמויות האלו בצורה מאוד מהירה. המגמה החדשה בעצם ב-CS5 זה לא להגיע ל-Direct Selection Tool. זאת אומרת, כשאני עושה לחיצה כפולה, החץ לא ישתנה לנו ללבן, אלא הוא פשוט יעבור ממצב כזה למצב כזה, כאשר כל הזמן ה-Selection Tool אה, אה, נשמר לנו, שזה כמובן מאוד חשוב. עוד מספר אה, שיפורים אה, קטנים. ברגע שאנחנו עולים מעל איזשהו אוב... אה, פריים גרפי, אני יכול לראות שיש לו הילייט, שזה כמובן מאפשר לי להבחין בין פרטים שונים. באותה מידה, אם אני לוקח את ה-direct selection tool ואני עולה מעל איזשהו מסלול, אני יכול לראות כבר את ה-incus שלו, את, את הנקודות שלו וגם את המסלול עצמו, ואני יכול לבחור אותם מאוד מאוד בקלות, כמובן, ולשנות אותם. במקרה שאותו, נחזור רגע טול, במקרה שאותו עיגול ככה שמופיע מפריע לנו, אנחנו לא אוהבים אותו, אנחנו יכולים ללכת ל-view extra ולהגיד, הייד לקונטנט גראבר, ואז אנחנו במקרה הזה כבר לא נראה אותו יותר. עוד חידוש אחד מאוד חשוב. הראיתי uh, אותו גם בשיעור אחר, אבל אני מראה אותו עוד פעם בגלל שהוא מאוד חשוב. בראש שאנחנו מסמנים את כל האובייקטים הגרפיים האלו. יש לנו פה צ'קבוק uh, שנקרא uh, AutoFit, ועכשיו אם אנחנו נגרור את כל התוכן הזה, נראה שכל התוכן הזה עושה סקייל uh, או מתעוות באיזושהי צורה ביחד עם התוכן שלו, שזה כמובן מאוד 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 מאוד, מאוד חשוב.